שאני רוצה להראות זה את התפתחות המשק של רמת שפנן מבחינה כלכלית וכספית דרך העיניים שלי במהלך התפקידים שעשיתי, פעמיים מרכז משק, ועדת המשק של התקם וגזבר. מדובר בתקופה שמשנות ה-60 ועד שנות ה-90, ובחרתי להתחיל מלולי הרבייה, שזה היה כאילו המשימה הראשונה שלי בתור מרכז משק בבחירה של התפקיד, אחרי איתן שטייף שהיה לפניי בתפקיד. השנה היא 1970. זה לולי הפיתום שנבנו כחוות לולים מתוך כוונה להוציא את כל החלק של לולי הפיתום מתוך החצר. הביאו לולים מהולנד, מבני עץ עם כיסוי גג פח. 40 שנה ייצרו פה פטימים לשוק. כשחוות הלולים הזאת נבנתה, החצר של הקיבוץ הייתה במרחק גדול. עכשיו הבנייה פה נעצרה עד ששכונת הלולים תפונה, ולפי הטאבע החדשה שהיום הוגשה ועוד לא אושרה, השטח הזה ייכנס לשטח הבנייה של הקיבוץ וימשיך גם לכיוון הזה, כמו שעכשיו נטעו פה מטע אבוקדו צעיר חדש. את לולי הרבייה אלי אדומי עשה, הוא החליף אותי בתפקיד כמרכז משק. גם הלולים האלה היו טכנולוגית קפיצת מדרגה גדולה. הלולים האלה יושבים ממש על גבול קרקע המשבצת של רמת יוחנן. הוא שימש ללול וליעדים אחרים, זה בכלל מחסן של פלרם פה, וזה הסיפור של לולי הרבייה. המדגריה הייתה במבנה שמאחראי, נבנה אני חושב בשנות ה-50, אז זה היה כאילו המרכז של ענף הלול. היו מביאים את הביצים, ממיינים אותם, מכינים אותם, אחר כך פרוחים, אחר כך פיתום ואחר כך תרנגולות ללולי הטלה. זה היה כאילו התפיסה של החצר. הנה בית הביטחון הראשון, בית הקומותיים, על יד זה החדר אוכל, כאן היו ענפי המשק, שם השיכונים, ומעבר לזה, בתי הילדים. ב-1975 הבניין הזה פונה, נעשתה לו תוספת, והיום באמת הוא משמש כמרכז הקיבוץ. ב-1975 נבנתה מדגריה, עשרות חברים היו עושים תורנויות במחזורים של בקיעה ומיון האפרוחים. הישגים המקצועיים היו ממש מצוינים. רוב השנים עמדנו בשלושת המקומות הראשונים בתוצאות המקצועיות, ובסופו של דבר רמת יוחנן ויתרה לחלק של הרבייה ושמרה על החלק של הפיתום. עכשיו אנחנו עוברים לענף הרפת. ראשית שנות ה-80 הייתה הצעה להעביר את כל הרפת לאתר חדש, אחר, מחוץ לחצר. במקום זה קרבו אותו למרכז החצר ובנו מכון חליבה במרחק של 100 מטר מהמטבח. אני בדיוני אמרתי, חבר'ה, אתם הולכים, אתם בונים מכון חליבה 100 מטר מהמטבח ומחדר אוכל. והרפתנים התנגדו, ובזה קבעו את ענף הרפת כפי שהוא היום. ההחלטה הזאת לא הייתה נכונה, אני קורא לה בכייה לדורות. את השטח הזה הצענו להעתיק את כל הרפת. היו בו נשירים שנעקרו כבר או שהיו מיועדים לעקירה, ועל ידי זה לפנות את כל השטח הזה שראינו קודם של מרכז החצר מצד מזרח ליהודים אחרים. אולי באמת בהקשר לזה להדגיש עד כמה החלטות תכנוניות צריכות לראות את ההתפתחויות העתידיות בצורה הכי טובה שאפשר. מהקמה של רמת יוחנן ועד ראשית שנות ה-70, הביוב של רמת יוחנן
זרם לשני כיוונים, בתור תעלת ניקור זה הגיע באיזשהו מקום לנחל ציפורי. אז מערכת הביוב שהקמנו חוברה לחלק הזה מתחת לבריכת השחייה, עקפה את פלרם מצד מזרח, והחלק השני הייתה תחנת שאיבה בדיוק איפה שהיום בונים את השכונה החדשה, ונפגשו שני הזרועות בשוחה גדולה מתחת לפלרם. התחנה הזאת, תחנת השאיבה של הביוב, היא מקבלת את הביוב של רמת יוחנן וכפר מכבי ושולחת אותו למאגר. על יד המאגר היו בריכות שיקוע שאוספות את המוצקים, ומבריכות השיקוע היא הייתה מעבירה את המים המתוארים כביכול לתוך המאגר. זו הייתה תוכנית ממש חשובה. עד אז כל הביוב של שני הקיבוצים זרם פה בתעלה. לפני כמה שנים משרד הבריאות לא הסכים יותר לסידור הזה, עשו קו עוקף, אז בסופו של דבר מקימים פה מהנקודה הזאת מערכת חדשה, יותר טובה מבחינת ההולכה, ועושה לא רק הולכה, אלא גם טיהור של המים עד החורף. המערכת הזאת תהיה מוכנה ותפעל, ואז כמובן פותחים פה עידן חדש מבחינת הטיפול בביוב של רמת רן, כפר מכבי והכפרים הערביים. היה סכר על נחל ציפורי שהסיט חלק מהמים לתעלה, לבריכות דגים. ואז הוחלט לוותר בעצם על בריכות הדגים ולהקים את המאגר. היוזם והמקים היה יורם יבור. תוך כמה שנים, מאגר הזה, מאגר דמון, העלו את כל הגידולי שדה למדרגה חדשה. הגענו ב-3,000 דונם כותנה של רמת רן, זה היה כמעט כל השטח. שפה הוקם לפני כמה שנים מאגר גדול נוסף בשיתוף עם כפר מכבי. המאגר החדש מאפשר להשקות את כל שטחי המטעים מהמים של נחל ציפורי. כמובן שהמים הרבה יותר זולים ממי מקורות, אבל יש פה רמה מסוימת של סיכון שבשנים שכונות מאוד עלולה להיות בעיה. בינתיים עברנו כבר תקופה של 5-6 שנים שכונות, ועדיין כל שנה המאגרים מלאים והכל בסדר. הרחבת חדר אוכל, חוץ מעצם ההרחבה עצמה שאנחנו רואים אותה, כללה 3 מרכיבים. אחד זה מיזוג אוויר של החלק החדש, השני זה מכונת הדחת כלים, ובנוסף לזה בונוס את הרחבה שלפני חדר אוכל, שלפני זה לא הייתה. והשלישי, דלת אוטומטית שנפתחת ונסגרת בעצמה. קצת יותר מאוחר, הילד הייתה אקונומית, הצליחה להגיע לליבו של אליעזר הלבני, והוא עשה את כל הקרמיקה בתוך חדר אוכל. אני חושב שהוא עשה את זה במשך איזה 3 שנים, אבל אני חושב שזה אחת מזכיות החמדה של רמת יוחנן. אני חושב שזה משהו יוצא מן הכלל. היה שלב של הפרטת המזון, וזה נעשה בצורה באמת מושכלת, אני חושב שגם במומחיות מקצועית, ועובדה שבניגוד להרבה מאוד קיבוצים אחרים, אנחנו עד היום מקיימים את חדר אוכל כמרכז חברתי. פלרם נבנה ב-1964 עם 5 המופלאים שנסעו לאוסטריה והביאו את הידע והתחילו לייצר. 5 השנים הראשונות היו די קשות.
היה צריך לעשות עבודת שיווק, היו צריכים ללמוד הרבה דברים בייצור. כשאני נכנסתי לתפקיד הראשון ב-1969 כמרכז עבודה, המפעל התחיל לזוז, ואחת המשימות הראשונות זה לתגבר את כוח האדם של פלרם. בקדנציה השנייה שלי, בסוף שנות ה-70, היו לנו התייעצויות שבועיות בתוכניות ייצור לקבל תמריצי ייצור. כל זה היה באחריות ישירה של מישקי, אבל במעורבות של מרכז המשק. השלב הבא היה הקמת פלטוב ב-1984, שהכניסה את המוצרים של הפוליקרבונט, שהרווחיות שלהם הייתה הרבה יותר גבוהה, ובקדנציה של הגזברות שלי, שהאינפלציה הגיעה ל-400% בשנה, ולרמת חנן ולפלרם, כשהגזברות היא משולבת, היה מקור של כסף, מטבע זר. התרומה של פלרם בשנים האלה הייתה מכרעת. ההנפקה חייבה, הפרדה פורמלית בין הקיבוץ לבין פלרם, הפכה את פלרם לחברה בעם, הזרימה 22 מיליון דולר, שהיו אז המון כסף, ובעצם התחיל עידן חדש בין פלרם בעם ורמת יוחנן. התקבלה החלטה ב-1977, לאחר די הרבה דיונים, זה היה נחשב למשהו מאוד מהפכני. רמת חנן לא הייתה הראשונה בזה, אבל בגל הראשון של המעבר ללינה משפחתית. אני כבר הייתי מיועד אז לריכוז משק, הצגנו איזושהי תוכנית ואיזושהי הערכה שהקיבוץ יוכל לעמוד בזה, ואנחנו יושבים פה בשכונה הדרומית, כי בשכונה הזאת כל הבתים היו עם משפחות, עם ילדים שהיו מיועדים להרחבה. ההרחבה הייתה בדרך כלל תוספת של חדר שינה ושירותים, ועוברים רק כאשר לכל אלה שצריכים להלין את הילדים, הדירות מוכנות. היה מדובר על הרבה עשרות של דירות שצריך יהיה להרחיב. התהליך הזה לקח בערך 3 שנים. זאת הייתה המשימה העיקרית שלי בקדנציה הזאת. הבית שמאחריי, זה הבית שבו גרנו, שהיינו צריכים לפנות אותו לתוספת ההרחבה. למרות שזה היה מבצע בינוי מאוד גדול של הרחבה מסיבית, קרוב ל-100 דירות, בסופו של דבר יצאנו בזה שהחוב של רמת יוחנן בכלל לא גדל על חשבון כל הפרויקט הזה. כיוונו את ההשקעות, צמצמנו באחרות, ועשינו את כל המבצע הזה בלי להגדיל ולהכניס את רמת יוחנן להתחייבויות נוספות. כל אותם השקעות פיתוח שציינו אותם, גם בחקלאות וכמובן בפלרם, שהבשילו בסוף שנות ה-70, הביאו את רמת יוחנן למצב טוב לעומת מה שקרה בקיבוצים. מה בעצם קרה? השיטה הפסיקה לעבוד. היו קיבוצים, הרבה קיבוצים, שפשוט לא היה להם כסף לשלם חשמל ולקנות אוכל. הסתובבנו בקיבוצים, היינו צריכים להסביר לקיבוצים מה קרה, לחברים, מה קרה. אתה אומר, הכל היה בסדר, פתאום הכל התמוטט. הייתי יושב בוועדת משק של רמת יוחנן ומסביר ומזהיר על הסיכונים שלא יהיה כסף. בכלל לא הייתה תפיסה שיש סיכוי שיכול להישאר בלי כסף.
אחת המסקנות הראשונות הייתה כמובן תפיסה חדשה. זה שצריך להפריד בין הקיבוץ, נקרא לזה בחלק הקהילתי, לבין החלק הכלכלי והכספי. בחינת רמת יוחנן, ההפרדה הייתה על מנת להגן על הקיבוץ ולהגן על הנכסים של הקיבוץ מפני אפשרות של תפיסה שלהם על ידי הבנקים בגין המערכת הכללית. מה זה המשמעות? שהבנק, אחד הקיבוצים לא משלם לו כסף, הוא יכול ללכת לקיבוץ אחר שהוא חושב שהוא כן יכול לשלם לו ולהגיד, אתה חתום פה על ההלוואה, אני רוצה את הכסף. ערבויות השדה זה היה סידור שעשו הבנקים עם המערכות המרכזיות, למשל מילואות או התנועה, כאשר לוקחים הלוואה, נניח מילואות לוקחת הלוואה, כל קיבוצי מילואות חותמים על ההלוואה כערבים. אותו דבר קרן התקם, הקיבוצים ערבים. בעיה הזאת נפטרה במה שנקרא הסדר הקיבוצים הראשון, ואחר כך הסדר מילואות. במסגרת הזאת רמת יוחנן לקחה על עצמה חוב לקרן התקם, וחוב למילואות שמוחזר ב-25 שנה, אז בעצם הקיבוצים המסייעים, כמו רמת יוחנן, תרמה להצלת הקיבוצים החלשים שבתקופה ההיא ממש עמדו על סף פשיטת רגל. כשהתחלנו להרגיש שאנחנו משתחררים מעול הבנקים, התחילה רווחה כלכלית. רמת יוחנן מאוד זהירה בהוצאות, אבל בסופו של דבר נוצר מצב שמצטבר כסף. אולי ב-15 השנים האחרונות, הנושא של גידול האוכלוסייה של החברים והממודים בקיבוץ קיבל תפנית מאוד גדולה וחשובה. עלינו מ-420-430 חברים, עברנו את ה-500. לפי דעתי זה משהו שהוא משנה מצב. יש רפיון מאוד גדול, יש עשרות, אם לא יותר, משרות מיותרות. כמובן שיש הרבה, בטח הרוב, חרוצים ועושים, אבל אני מעריך שכמו שזה, עם כל הכבוד למשק השיתופי ולחלקים הטובים שלו, זה לא בר קיימא, ככה. אכן, יש תקופות של לחץ מאוד קשה. גם משפיע עליך. היה תקופה בריכוז משק שהיו לי בעיות מאוד קשות בגב. יש תקופות של לחץ. יש תקופות שאתה מתעורר ב-4:00 ו-5:00 בבוקר, ואתה מתחיל לחשוב. דבר אחד אני יכול להגיד מבחינתי, זה לא היה קשור אף פעם בהנאה אישית. זה מתוך התפקיד, מתוך האחריות. ואני היה לי אמרה, כל שבועיים אתה במלא תפקיד בקיבוץ, אתה רוכש לך מתנגד או אויב אחד, ואוהד ועוזר אחד. חצי-חצי זה מתחלק. אני זוכר שכשחזרתי מוועדת המשק לתקם ונבחרתי לגזברות, שליש מהמצביעים כבר הצביעו נגד. ואז אני זוכר שאמרתי לאיילת, איילת, זה התפקיד האחרון בקיבוץ שאני הולך להיבחר אליו. כנראה שכבר המכסה מתמלאת. ואם עוד כרגיל, גם להגיד עוד משפט של שנובע ממנו איזשהו תסכול, אז אני יכול להגיד שאני מרגיש את עצמי כמומחה לניהול המשק הקיבוצי ולניהול כספים, שמומחה שאיש אינו חפץ במומחיותו. אז זה בסדר, זה בסדר, כי בדיוק עכשיו נתקלתי באמרה ממסכת אבות, של גיל 80 לגבורות, גיל 90 לסוח, בן 100 מת ועובר ובטל ועובר ובטל מן העולם. אז אני בשלב הגבורות.
זאת אומרת, אני עוד יכול לעשות משהו לפני שאני יוצא לסוח. מי בראשית את עולמך בבוקר תמיד לברוא האדמה העזר. טוב, זהו, נסתפק בזה. להתחיל מבראשית.